מבקש מאיתנו כביכול שניתן לו כוח. ואיך אנחנו נבראים יכולים לתת כוח לבורא עולם שהוא הבורא, הוא היוצר. אנחנו נתן לו כוח. ואני רוצה לספר לכם סיפור נורא. אבא שלי הצדיק לאורך ימים טובים עבר החייה קשה מאוד, והוא ניצל ממוות לחיים. כל אדם במצבים כאלה חווה איזשהו סוג של מוות קליני. נפצרתי בו הרבה, מה חווית, מה ראית? אז הוא סירב לומר, אבל דבר אחד הוא כן אמר, וזה דבר גילאי מאוד שצריך לזעזע אותנו עד למאוד. הוא אומר שלילה לפני ההתמוטטות הרגיש מאוד לא טוב, היה לו איזו הרגשה כאדם שהולך מן העולם. אז הוא אמר, אם אני הולך מן העולם, אז מה אני עוד יכול לעשות בשביל לשמח את בורא עולם? ואז הוא חשב, והוא נזכר שהרבה אנשים בחיים הראו לו. אז הוא אמר, אני אמחה לכולם, אם אני לא אמחה להם, הם צריכו לבוא בגלגול עוד הפעם, גם אני אמחה להם, ימחלו גם השמיים. לקח דוד, כתב, לכבוד בורא עולם, אני פלוני בן פלוני, מוכה לכל מי שחטא כנגדי, בן בגוף, בן בממון, ואני מוכה להם במחילה גמורה. אני חושב שאני מוכה למחלו בן של מעלה, לא יענשים אותם בגללי, בשום אופן שבעולם כלל. הוא חתם את השם שלו, אמר בורא עולם, שלך. אומר שהוא עמד לפני בית דין של מעלה, ואמרו לו, בני שאתה מחלת לכולם, אז קיימת תנו עוז לאלוקים, כי אם יכול לבית אחרים לבורא עולם, אתה קירבת את הגאולה. עכשיו, יש פחות חשבונות. אם אני עשיתי רע לשני, אם אני דיברתי לשון רע לשני, אם אני אראה אותי לשני, מידה כנגד מידה לא בטלה, משלמים מחיר כבד. אבל אם אני מחלתי, אז גם בשמיים מחלו. ואם מחלו, אז אין חשבונות, אם אין חשבונות, מתקרב את הגאולה. קיבלת חיים, קיבלת חיים, חזר לחיים. אז יהודים יקרים, כמה גדול וחשוב למחול ולסלוח, כמה חשוב לבקש מחילה. כל אחד מאיתנו שפגע במישהו, איך הוא תבקשו מחילה? ואם אתם לא זוכרים, אז להתפלל על זה. אבל נמחל אנחנו, חושב שאנחנו מוכלים, אז יהיה רצון שכך ימחלו לנו, אז נחסר את כל החשבונות. יהיה רצון נחדה בעולם שנזכה לגאולה ברחמים, בקרוב ממש. דוד מלך ישראל חי וקיים.